מפרסמת 20 האקטיביסטיות, נשים שעוסקות בפולי אקטיביסטיות. מה? לא, אני צריך פוליטיקה אקטיביסט. אם כן, דפני ליף, דפני ליף, כולם מכירים, אורלי ברלב, מתווה הגז, שוד הגז, כך היא קוראת את זה, הדס שטייף, מאבק נגד פגיעות מיניות, אלא אם כן מדובר בשוטרות, שקוראים להם צדיק. טייני סוכניק, זכויות הגרושה במגזר החרדי, טל גלבוע, שחרור בעלי חיים, סמך סלימה נגד אלימות מגדרית ורצח נשים, אסי שושן, מאבק החרדיות, אני רואה בקרמן על מכז, גירוש גבעת עמל, בנצי סלמסה, מאבק באלימות, ענת אופמן, מאבק נשות הכותל, נעמה קיטאי, קידום הכרה בילדי תימן החטופים, ואם בא לגוז נגד גירוש פליטים, אני חושב ש... איפה, נגיד, אורית סטרוקי, אבל עזוב, זה יש שם הרבה יותר חזקה מזה. איפה שפי פז ואיפה מאי גולן? או שאקטיביסטיות זה רק שאת שייכת לצד האמה, אני לא בסדר מה שאני אומרת. לא, לא, אנחנו, אני... תראה, זו רשימה נורא ראויה. זו רשימה מאוד מאוד ראויה, אבל לדעתי, דפני ליף, כשהייתה פעילה חברתית, זה היה ב-2011, נכון? ומי שעשה את הכותרות השנה, כמעט בכל מהדורה, זה שפי פז ומאי גולן. הם עושים כותרות. כל המשית, אתם יודעים מה... אז השאלה שלי לך זה כזאת. אם את שמאלנית ואת עושה פעילות למען החברה או למען איזשהו אג'נדה, אז את אקטיביסטית. אבל אם את ימנית ואת עושה פעילות למען החברה או למען אג'נדה, את פשוט בהמה. נכון? זה מה שקורה, לא? יותר מזה, אני יכול לתת בהם סימנים באנשים האלה מי... אז תן, מה אתה רומז? אני חושב שחלק גדול מהאנשים האלה, הארגונים שהם נמצאות, הם קשורים באיזה ארגון גג אחד. אני אומר את זה בהערכה זהירה. אבל יריב... אני לא חושב שזה ארגון גג, אני חושב שיש פה... הקרן החדשה התכוונתי. אני חושב שיש פה אג'נדה. זה נכון שבדרך כלל זאת האג'נדה שתואמת גם את האג'נדה שלי להוציא פה ושם ניואנסים, ומהעניין הזה כן. אבל אני מסכים עם דנה. אם נותנים לאקטיביסטים, אז צריכים להיות אקטיביסטים מכל המגזרים, עם כל הדעות. ומול כל דמות שנמצאת כאן על המסך, יש דמות מקבילה אליה, בארגון מקביל אליה, שחושב הפוך ממנה, ואני כמי שמחבב את האנשים האלה ותומך בהן, אני לא מת על הדבר הזה. ומשהו אחד אישי, אני מעולם לא התברגתי לשום רשימה של 20 ה. אז אני תמיד כשאני רואה את הרשימות האלה, אני תמיד יש בי איזה תחושת תסכול, אף פעם לא, אבל בסדר. אתה יודע, זה הבעיה. לא, אבל זה, אני צוחק. היית הולך להיות לאתה, כאילו, אתה יודע. זה בהומור, אני לא צריך את זה. תראה, אני חושב שמה שבאמת מסתדר עם האג'נדה, אז היא יכולה להיות פעילה חברתית שפועלת, אתה יודע, לפי התורף. אבל כשרוצים למשל לתת לחרדיות, או אם זה ימניות, אז רק מי שאיפך בסלבה. וזה. הרי אפשר לעשות שינוי בתוך החברה החרדית בצורה שהיא לבוא מבפנים. לא, אתה מדי אתה צריך לתת לזרוק אבנים. אבל אקטיביזם שלעצמו, ההגדרה שלו זה לצאת נגד הזה. הוא תלמידו של אדמונד ברט. אדמונד ברט, הוא מבין שאבולוציה יותר טובה מרבולוציה. אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. אשתי לפני 5 שנים הקימה ארגון שמטפל בפגיעות מיניות במגזר החרדי, לצורך העניין. והיא לאורך כל הדרך מקפידה על דבר אחד. אני לא זורקת אבנים על המגזר, אני פועלת מתוך המגזר. בפועל, אני לא... בסדר, אני כמובן קרוב לעניין, אבל בשורה התחתונה, מי שעוזר ומי שפועל זה מי שעושה את זה בצורה הזאת. מעניין. לי יש את האלופה שלי פה בין ה-20. האיש הזה הייתה ראשונה שהכניסה שלך לגלי צהל, הכניסה שם רוח פרצים, והיא האקטיביסטית שלי. יפה. רוח פרצים!